הלבשה תחתונה שיושבת טוב על הגוף, אז בואי אני אראה לך מה מחכה לך אצלנו. יש לך פה תחתונים מכל הסוגים, יש לך קלאסי, ברזילי, יש לך תחתוני סבתא, יש לך כל מה שאת צריכה בשביל להיכנס לבית עם חיוך. יש לך בגדי ים מהממים שיגרמו לך להרגיש מושלם גם בחיים וגם בסטורי. אם זה לא מספיק, יש לך גם חזיות בלי תפר, יש לך חזיות בלי ברזלים עם סגירה באמצע, שזה נדיר למצוא. וזאת למשל קולקציית הפרימיום של מלוויצה, קולקציית היוקרה של החנות המדהימה הזאת. תראו איזה דבר, איזה איכות. פה גם סטים של ספורט, לא רק שהם נוחים בטירוף, הם מתאימים גם ליום שאת לא רוצה לעשות ספורט בכלל. פה יש לנו חזיות של מעצבים, אתן שואלות אותי למה? כי גם מתחת לבגדים אתן שוות אומנות. יש לנו פה גם גרביים מבת במבוק. החנות שלנו מחכה לך ברוטשילד 46 בראשון לציון בסמטה שממול קניון רוטשילד. לא רק זה, אנחנו נמצאות פה כל יום בשבילך. ראשון עד חמישי מ-9 עד 8 בערב, וימי שישי גם אנחנו פה מ-9 עד 2. שלא תחשבי ששכחתי אותך. אז תבואי להתאהב, למדוד ולהתפנק.